שלום לעם ישראל, לעם ישראל הקדוש, אני אוהב אתכם, רציתי להגיד לכם משהו שאני מאוד מאוד עצבני עליו. ותשימו לב, יש לנו פה חנות ירקות, ברוך השם, ומגיעים אלינו סחורות יפהפיות, מכל סוגי החקלאים. אבל משהו אחד מעצבן אותי מאוד מאוד מאוד, משהו מעצבן אותי, ששימו לב מה מעצבן אותי. שימו לב על העגבניות. אנחנו רואים את זה הלוך חזור כל היום, מביאים לנו עגבניות סוג דלת, הן רק נראות יפות, הן עגבניות זבל שבזבל שבזבל, אבל לא מעניין אותי, גם אם היו עגבניות הכי יפות בעולם, אני לא מבין את זה, איך עם ישראל קונה מעזה, איך עם ישראל, איך מדינת ישראל נותנת לזה את היד, מביאים לנו עגבניות לא מפוקחות, מרוססות, אף אחד לא מפקח על הגידול, אף אחד לא מפקח על הזיבול, ואנחנו בכל הארץ אוכלים את זה, מגיעים את זה בכל השוק הסיטונאי. אני אומר את זה, תוציאו את זה, תלחמו, תגידו הלו, תעצרו את הדבר הזה. לא רוצים עגבניות מעזה, רוצים עגבניות של ארץ ישראל, עם ישראל, שיהודי גידל אותה. חבר'ה, תעזרו לי להפיץ את זה וליצוק את זה, גם אם זה עולה עוד כמה שקלים, תפסיקו, תפסיקו לתת יד למחבלים האלה לגדל לנו עגבניות. לא רוצים אותם, לא רוצים את העגבניות שלהם, לא רוצים את הסחורה שלהם, תעבירו את זה הלאה, תעצרו את הדבר הזה. תודה.